טוב, שלום לכולם וברוכות הבאות לעיניים על עזה, ההתכנסות היומית שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה שמנסה לעמוד על המציאות בעזה וגם על הקשריה היותר רחבים וגם על הדרכים להתנגד לה. במסגרת בחינת אותן דרכי התנגדות אנחנו מארחות היום את רון פיינר, מחיילים נגד חטופים וגם סטודנט לתואר ראשון בפילוסופיה, כלכלה ומדעי המדינה בחיפה. רון באוניברסיטת חיפה. רון נשפט לאחרונה לכלא לאחר שסירב לשירות מילואים בצה"ל, והוא ידבר איתנו על סרבנות במלחמה. רון ידבר במשך 8 דקות בערך, ואחר כך אנחנו נשאיר זמן לדיון קצרצר. אני מזכירה שמי שרוצה לשאול שאלה, מוזמן לכתוב אותה בצ'אט, ואני אקריא אותה לרון אחרי שהוא יגמור את הצגת הדברים שלו. תודה רבה רון שהצטרפת אלינו היום. תודה איילת, ותודה גם לליאור ועידו, ואם יש עוד שותפות ושותפים, אז שהזמנתם אותי, מתרגש לדבר פה. אז כמו שאיילת הציגה, אני הולך לדבר בעצם על סרבנות במלחמה הנוכחית. אני אשתדל לעשות את זה קצר ככל האפשר, כי אני באמת חושב שהזמן של השאלות והדיון יהיה הכי מעניין. אני אראה רגע מה הנקודות המרכזיות שנדבר עליהן, אז התפתחויות ואירועים מרכזיים שלדעתי היו בתחום במהלך השנה וחצי, שנתיים האחרונות, המניעים השונים שיש ספציפית בזמן הנוכחי, העוצמה שלנו כתנועה של חיילים שמסרבים, ואיך אני חושב שאפשר לשכנע. רגע לפני שאני נכנס לדברים עצמם, אני אגיד שאני הולך לדבר על חיילים ששירתו במהלך המלחמה הזאת, ואחרי שירות מסוים החליטו לסרב. בנוסף לזה, יש גם אנשים שמלכתחילה סרבו להתגייס. אני לא מעוניין לעשות איזו הפרדה בין הקבוצות האלה באופן מכוון, פשוט התחום של חיילים שכבר שירתו ואז בחרו לסרב, הוא תחום שאני יותר מבין בו ושייך אליו, אז אני אתמקד בו. אז נתחיל כרונולוגית ההתפתחויות מרכזיות. אז סרבני רפיח, אני קורא לזה בעצם במאי 2024, בזמן של משא ומתן, שמבחינתי נתן איזו תקווה מסוימת, אולי שאנחנו לקראת סיום המלחמה, אז צץ לראשונה הסיפור של ציר פילדלפי, וידענו שיש פה איזו נקודת מפנה, ושאו שאנחנו נהיה לקראת הפסקת אש, או שיתחיל מבצע ברפיח, ואז פורסם לראשונה מכתב פומבי, שאנחנו יכולים לראות פה במצגת, שחתמו עליו אז 42 חיילים, שהצהירו באופן, אני חושב שמה שייחודי במכתב הזה הוא הראשון של הצהרה חד משמעית, שבמידה ויתחיל מבצע ברפיח, הם יסרבו להתייצב. לא יתלבטו, לא ישקלו, יסרבו, לא יגיעו, וזה פעם ראשונה בתקופה הנוכחית שבעצם חיילים הצהירו ככה באופן פומבי שהם לא מתייצבים יותר בכלל. 3 מהם התראיינו ביוני 24 לכתבה בהארץ, שלפחות במעגלים שלי עשתה די הרבה הדים, והם הסבירו גם למה הם יסרבו לשרת, ובפנים גלויות ובשמות גלויים, וזה היה בעצם סוג של הפתיחה לתנועה שאחר כך הלכה וגדלה. באוקטובר 24 פורסם מכתב נוסף, זה מה שנקרא מכתב חיילים למען החטופים, שמאז ממשיך להתפרסם וממשיך לגדול גם. פה אנחנו רואים גרסה טיפה יותר, אפשר לקרוא לה מרוככת, אין כאן הצהרה רשמית על סרבנות, אבל יש כאן הצהרה שאנחנו שוקלים ומתלבטים, חלק מהחתומים על המכתב גם סרבו, וחלק באמת, אני לדוגמה כבר הייתי חתום על המכתב הזה, אבל כן עדיין שירתתי במהלך אוקטובר 2024. התפתחות הבאה משמעותית, שאני רואה אותה, היא שבירת הפסקת האש במרץ 25. בעצם במכתב של חיילים למען חטופים שפורסם באוקטובר, היו 130 חתומים. במרץ, כשבעצם נשברה הפסקת האש האחרונה, היו 198 חתימות, ואחר כך 100 חתימות נוספות נוספו תוך חודש וחצי. בתחילת מאי, כשהמכתב פורסם שוב, בעצם בזמן ההכרזה על מבצע מרכבות גדעון, כבר היו 298 חטופים,
והכרזה שצירפתי פה היא מתוך הקמפיין של תנועת עומדים ביחד, שבעצם בשבירת הפסקת האש יצא בקמפיין יחסית אינטנסיבי, שכל המסר שלו הוא עכשיו הגיע הזמן לסרב למלחמה, גם עם סימון של מי המלחמה, זה אחד המסרים העיקריים, המלחמה משרתת בעיקר את האנשים שאנחנו רואים פה בפוסטר. והיום אני אגיד על המכתב של חיילים למען חטופים, חתומים 347 חותמים, כשכמו שאמרתי על אוקטובר, חלקם לא סרבו כרגע, אבל חלקם גם כן, ואחד המוצאים העיקריים של התנועה וגם השינויים שחיילים למען חטופים עברו לאורך החודשים האלה, זה שכבר אפשר לראות את זה בסושיאל ובכל המסרים, שאומנם אנחנו מכילים גם אנשים שעדיין מתלבטים, אבל המסר העיקרי הוא לחלוטין וחד משמעית לעודד אנשים להפסיק לשרת בזמן הזה. טוב, אני אמשיך הלאה. העוצמה. רציתי לפני זה לדבר על מניעים, אז אני אשאר רגע פה ואני אדבר על ארבעת המניעים, איך שאני רואה אותם, שאנחנו לפחות, או יותר, שאנחנו מכילים בחיילים למען חטופים, ושהמניעים העיקריים. אני בכל פעם ששואלים אותי על למה דווקא בעת הזו, איך אני מסביר את החוסר הלגיטימציה שיש למלחמה בעת הזו, ואני מציג 4 סיבות קודם כל. הראשונה היא הזוועות בעזה שאנחנו שומעים עליהן כל יום פה בזום של עיניים על עזה, בין אם זה כמות המוות הבלתי נתפסת כמעט, המחסור במזון, המחסור בציוד רפואי, הנעת האוכלוסין, כאילו כל דבר שאנחנו כאן שומעים מדי יום. הדבר השני הוא ההפקרה המוחלטת של החטופים. הדבר השלישי הוא סיכון של חיי החיילים, שזה אני וזה חברים שלי וזה אנשים שלומדים איתנו באוניברסיטה. והדבר הרביעי והאחרון, איך שאני תופס אותו, זה באמת הריסה מוחלטת של כל תקווה שלנו לאיזשהו ביטחון בטווח הארוך, שהוא מבוסס גם כן, לתפיסתי הוא יכול להיות מבוסס רק על איזשהם הסדרים, פיוס, שלום, לא על, כאילו מלחמת הנצח לא מובילה אותנו לאיזושהי סיטואציה של ביטחון. ואני אגיד שיש סרבנים שמוסיפים לזה עוד מניעים. זאת אומרת, יצא לי להתקל באנשים שמבחינתם עצם זה שחרדים לא מתגייסים, זה גם היה מניע לסרב. אני חושב שבחיילים למען חטופים עשינו איזשהו שינוי בהתחלה שדיברנו רק על חטופים, לזה שמבחינתנו כל מניע לסירוב הוא משהו שאנחנו מוכנים לדבר עליו. ואנחנו כאילו מכילים תחתנו כל מי שמוכן עכשיו לסרב, וזו המטרה העיקרית שלנו, באמת כמעט מכל סיבה שהוא ירצה להגיד, במטרה של, קודם כל, של לעצור את המלחמה, שאנחנו רואים כדבר הדחוף ביותר. והדבר האחרון שאני רוצה להציג, זה בעצם למה לדעתי יש לנו כל כך הרבה כוח בתור חיילים שמסרבים. אני אגיד שהדבר הראשון, הוא לדעתי שאנחנו מצליחים למשוך קהלים שהיו אטומים. אם לנו יש טענות, אני בתור חייל שיצא מהלחימה, ואני טוען על פשעי מלחמה, ועל עצם זה אני אתן כדוגמה את טייס שנמצא בחיילים למען חטופים, והוא מספר על זה שהוא יודע בוודאות על הפצצות שהרגו חטופים, זה פותח את האוזניים לאנשים שלא מסכימים להקשיב, וזה באמת יש לזה עוצמה למשוך קהלים נוספים. אז אני רוצה לספר גם על דוגמה, ארגונים שיש לנו ברית מאוד עוצמתית איתם, לדעתי זה ארגוני אמהות, שמתי בו תמונה של אמהות בחזית, יש כמובן גם את זעקת האמהות ואמא ערה, ארגונים שלכל אחד מהם אג'נדה טיפה שונה. עם אמא ערה בהתחלה דיברו בעיקר על מטרות המלחמה, זעקת האמהות מביעות התנגדות יותר חד משמעית למלחמה, אבל אמהות בחזית היו ארגון שדיבר בעיקר על גיוס חרדים, והיום הם מתנגדות חד משמעית להמשך המלחמה. הם באו להפגין, כשאני נכנסתי לכלא הם באו להפגין נגד המאסר שלי, ואני חושב שיש כאן איזשהו דיאלוג נקרא לזה בין הארגונים שלנו, שיתוף פעולה שהוא מאוד מאוד עוצמתי. אנחנו צריכים רק... אז טוב, אז אני אגיד משפט על כל שורה.
אני אגיד שעל נקודה 2, שאני חושב שזה זה מראה גם כלפי מעלה למקבלי ההחלטות וגם לכל הציבור הישראלי שהמלחמה אינה לגיטימית ברגע שיש אנשים שבעצמם השתתפו בה ומספרים על הבעיות והפשעים שבה. 3, בנוגע לחשיפת האמת, אני אגיד זה בנוגע לזה שהתקשורת הישראלית הרבה פעמים לא מראה דברים שקורים, ולנו הם יותר מקשיבים ומראים אותנו, וגם כשאנחנו מתראיינים בתקשורת הזרה, שאני לפעמים רואה את זה כבזבוז זמן, ראיתי פעם, אבל עכשיו אני רואה איך זה מכריח את התקשורת הישראלית לפרסם פה את הדברים, לדוגמה הראיון בסקיי ניוז שאנחנו רואים פה, והדבר האחרון זה האתגר שאני רואה אצלנו, הוא להזיז את מקבלי ההחלטות. כל מי שיש לו מעט כוח היום, הוא מאוד מאוד מפחד להיות מזוהה איתנו פומבית, ויש אנשים שמאחורי הקלעים אומרים שהם תומכים בנו, והם מפחדים להגיד את זה פומבית, ואני חושב שזה האתגר והדבר הבא שאנחנו נצטרך להתעסק בו, וזה נעבור לשאלות. תודה רון, דברים מאוד מאוד חשובים. כתבים כאן בצ'אט על החשיבות באמת של הדיאלוג עם ארגונים אחרים והרחבת מעגל הלגיטימציה לסרבנות היא באמת כל כך חשובה, אז כל הכבוד. שואל קובי, אתה יכול לספר קצת על הסנקציות שהצבא נוקט כלפיכם, כלא, קנסות, התעלמות, ואם מופעלים עליכם לחצים נוספים מאחורי הקלעים? אני יכול לספר. אני אגיד שבאוקטובר התגובה הייתה להדיח משירות את כל מי שהיו חתומים בשם מלא, וזהו, בלי סנקציות נוספות, פשוט להדיח משירות. חלקם אולי קיבלו מאסר על תנאי, אבל אף אחד לא נאסר בפועל. היו גם מקרים פרטניים של קנסות, זה במקרה שמישהו קיבל צו ולא התייצב, היו כאלה שגם קיבלו קנסות. לא ידוע לי על אף אחד, יש עוד סנקציות שהצבא יכול להכיל, כמו איסור יציאה מהארץ, שלילת רישיון נהיגה, ולא ידוע לי על אף אחד שזה קרה לו. היו 2 שנענשו במאסר בפועל, שזה אני, וזה דניאל יהלום, הוא גם בוגר אוניברסיטת חיפה, והוא היה 5 ימים, אני נשפטתי פעמיים ליותר, בפועל הייתי פחות ימים בכלא, רק יומיים, אבל זה כל הסנקציות. אני אגיד שיש עוד לחצים שמופעלים מלבד האיומים בענישה, שהם גם מאוד קשים. לדוגמה, אני לפני כאילו כשהודעתי למפקד שלי שאני לא מתכוון להתייצב, היו הרבה מניפולציות רגשיות שהיו מעורבות בזה, הוא אמר לי שאני משאיר אותו לבד, יש לי תפקיד יחסית משמעותי בפלוגה שלי, והרבה מהשותפים שלנו כבר לא כשירים, בגלל שהם נהרגו, נפצעו במלחמה הזאת, והוא ממש ניסה לשחק על זה כדי לשכנע אותי להמשיך לשרת. יש פה עוד שאלה, זאת אומרת, כמה שאלות ששואלות מה על חיילי הסדיר, זאת אומרת, אנחנו שומעים יותר על המילואים וחיילי הסדיר, וגם יש פה, באמת, בהמשך לזה, מה עם י"בניקים שמסיימים עכשיו בית ספר ועומדים לפני גיוס, או אלה שבמכינה או שנת שירות, יש לכם קשר איתם, אתם מדברים איתם, גם עם הסדירניקים וגם עם המועמדים לשירות ביטחון? אוקיי, אז לגבי משרתי סדיר, אני אגיד שאנחנו בחיים למען חטופים כן בקשר איתם, ויש כמה שאפילו חתומים על המכתב שלנו בראשי תיבות ולא בשם מלא, בגלל החשש באמת מסנקציות. הרבה יותר קשה להם גם כי הם יותר מנותקים מהעולם, וגם כי מופעל עליהם יותר לחץ. אז יש לנו מעין קו תמיכה של מפקדים שסרבו, שמדברים איתם, מצאנו את זה כמאוד משמעותי עבורם, ואנחנו יודעים על כמה בעיקר שסרבו להיכנס לעזה והעבירו אותם לתפקידים עורפיים. זה בנוגע לאנשים שכרגע בסדיר. בנוגע לאנשים שהם לפני גיוס, זה פחות המיקוד של הארגון כחייל למען חטופים, אבל אני יכול לדבר בפני עצמי, אני עבדתי קצת בחינוך קדם צבאי, הדרכתי בשנת שירות, הדרכתי גרעין נחל עד לא מזמן, ממש עד התקופה האחרונה, שיש יוזמות של אנשים, לא מזמן אני ביחד עם עוד חברים, חלקם גם סטודנטים באוניברסיטת חיפה, יזמנו מכתב שרץ בתוך התנועות החינוכיות הכחולות, וגם התנועה שאני עובד בה, וחתמו עליו כמה מאות אנשים תוך יומיים, נתקלנו בהתנגדות קשה מצד ההנהלות של התנועה, יכולים גם אולי להבין, הייתה על זה גם כתבה אחר כך בהארץ, יצרה עוד קצת סערה, ויש ביקורת פנימית מטעם אנשים שעבדו, עובדים, בוגרי תנועות, על זה
שהגיע הזמן להגיד בצורה, או יותר נכון, להפסיק להגיד בצורה חד משמעית שאין ברירה אלא לשרת, ולהציג אופציות נוספות. יש על זה מאבק, הוא יותר שקט והוא יותר קשה איך שאני תופס אותו, כי מעורבים בזה הרבה קשרים אישיים, וגם היררכיה בתוך התנועות. יש פה שאלה של מה עושים עם מסדירים, האם הם מבחינת ענישה, אתה יודע לך על זה? כן, אני יכול להגיד קצת, ידוע לי על חיילי נחל ושריון, שסרבו להיכנס לעזה בחודשיים האחרונים, ונשלחו לכלא. אף אחד מהם לא הצהיר שזה מטעמים אידיאולוגיים או מצפוניים, הם הצהירו שזה מטעמי שחיקה. עכשיו, יכול להיות שזה קשור גם לזה, ולא היה להם נעים להגיד. אני יכול לספר שביחידה שלי יש מילואימניק שהודיע שהוא לא יכול להגיע מטעמי שחיקה, ובפועל אני יודע שמאחורי הקלעים זה היה מטעמים אידיאולוגיים והוא לא רצה להגיד. יכול להיות זה גם המצב אצלם. הם שלחו אותם לקציני בריאות הנפש, ואת חלקם שחררו, ואת חלקם הענישו לכלא, ואחרי סערה תקשורתית מסוימת, אז הם שוחררו יחסית מהר. חיילי הנחל, אני חושב שחיילי השריון מיצו את כל העונש, 15 או 20 ימים בכלא. יש פה עוד שאלות, זאת אומרת, יש בעצם עוד שתי קבוצות, יש כאלה שחתמו אבל כן שירתו, אוקיי? זאת אומרת, כן. ויש גם, אני חושבת די הרבה, ואתה התחלת לדבר על זה קצת, הרבה מאוד שלא חתמו אבל לא שירתו, זאת אומרת, מכל מיני סיבות או דרכים לא משרתים, למרות שהם לא מצהירים על נכון. עצמם כסרבנים. אז יש לנו גם את התופעה שנקראת סרבנות אפורה, זאת אומרת, אנשים שהפסיקו לשרת, אבל הם רוצים לעשות את זה כדבר אישי, בגלל גם החשש אולי מההשלכות של מה יקרה אם יהיה מהלך פומבי, אם השם שלהם יהיה רשום במכתב כזה או אחר, ואז הם וגם מההשלכות של הענישה, אז הם מצליחים למצוא כל נסיבות אחרות, כמו שחיקה כלכלית או מנטלית או פיזית, וככה לקבל פטור. זו תופעה שקיימת ורחבה, קשה לעמוד את הגודל שלה, כי הם בעצם באמת שומרים את זה מאוד בסוד. אני רואה אותה גם כתופעה מבורכת שיכולה מאוד לסייע בסיום המלחמה הזאת. ולגבי כאלה שחתמו ולא שירתו, אני חושב שזה מתקשר גם לשאלה שעלו של איך לשכנע, האמת שהכנתי עוד שקופית על זה. יש הרבה שהם כבר מתלבטים, הם מאמינים שצריך לסיים את המלחמה הזאת, הם ממשיכים לשרת, כי באמת גם אני הרבה זמן הייתי בפוזיציה הזאת, שזה מפחיד, מה יקרה אם אני אסרב, ואחד החששות העיקריים שאני רואה זה המחיר החברתי. זאת אומרת, החברה תוקיע אותי, לא יהיה לי איפה לעבוד, איפה ללמוד, לא, כאילו המשפחה תפסיק לתמוך, ואני רואה את זה כחסם עיקרי. לפעמים אנשים מוכנים לשבת כמה ימים בכלא, אבל הם מאוד מפחדים לאבד חברים וקרובים, ואם אנחנו נצליח לייצר סביבה שנותנת לגיטימציה לקבל את ההחלטה הזאת, אז אפילו אם לא תהיה גם בקרב אנשים שאין להם הסכמה, אבל הם לפחות לא יוקיעו אנשים כאלה, זה מאוד יעזור לאנשים לעשות את המעבר גם כן לסירוב. רון, יש פה עוד שאלה, אולי אחרונה היא תהיה, לגבי השם חיילים למען חטופים, שהוא כמובן שם כתוב פה ממש גאוני ביכולת להגיע לאוזני החברה הישראלית, אבל האם אתה מרגיש שזה מגביל באופן מסוים ביחס לביקורת על מה שקורה על עזה? יש דיבור לגבי הארגון אחרי שישחררו את החטופים, שאנחנו מקווים שזה יהיה בקרוב, זאת אומרת, איכשהו להפריד או לחבר יותר את הקשר. אז אני אגיד שאנחנו בתוך הארגון הזה כבר הרבה זמן לא מתביישים לכתוב שום דבר, ויכולים להסתכל ברשתות החברתיות שלנו, בכתבות שאנשים אצלנו מדברים, והם מספרים כמובן גם על הרג, על דברים שהם פשעי מלחמה וכן הלאה, אבל באמת שמבחינת המיתוג, יש בזה בעייתיות, גם במיוחד להמשיך הלאה במידה והחטופים בתקווה ישוחררו בקרוב, אבל עדיין המלחמה תימשך, אז מה יהיה לעשות הלאה? אנחנו חושבים על זה ומתכננים בעצם איך אנחנו, יש תנועות קיימות, כמו תנועת יש גבול לדוגמה, שתנועות של אנשים שהיו חיילים וסירבו
ורוצים להציב, מתוך נקודת המבט הזאת, להציב גבולות מסוימים. אנחנו רוצים גם להשתלב במשהו כזה בעתיד, אנחנו מצפים שלארגון יהיו עוד מטרות בהמשך, וגם מה שקורה בעזה הוא כמובן מפריע לנו, אבל זה עוד לא מגובש עד לרמה שאני אוכל להגיד מה יהיה השם ואיך זה ייראה. אז אתם בקשר עם פרופיל חדש, ואם יש גבול? אנחנו בקשר איתם, אותי ייצגה עורכת דין מיש גבול, כשנשפטתי, אנחנו בקשר איתם ולחלוטין מוכנים לשיתוף פעולה במידה ונראה את זה כמו שמועיל לשני הצדדים. רון, הזמן שלנו נגמר, אני מאוד מאוד מודה לך ולחברים שלך שמראים לנו שבכל רגע אפשר לבחור אחרת. זאת אומרת, זאת אומרת, תמיד אפשר, בכל רגע אנחנו בוחרים ותמיד אפשר לבחור אחרת. מחר אנחנו נחזור לדבר על עזה עצמה, יחד עם דוקטור ענת גרינשטיין, שתדבר על אנשים עם מוגבלות בעזה. תודה רבה לך, רון. תודה לכולכם וכולכן שהגעתם, ונתראה מחר.